אנחנו ברגעים מאוד מאוד קשים. יש התראות חמות מודיעיניות, יש התראות חמות אפילו הראשים שלנו בישראל, טוענים שהחקיקה הזאת הפסיקה. בגלל ההתראות החמות לקראת פסח, יש טענה, יש מידע מודיעיני, יש התראות חמות נגד העם היהודי והישראלים והיהודים בכל מקום, ואומרים שעכשיו רוצים לעשות חזית אחת נגדנו, של חיזבאללה, של איראן, לבנון, איראן וחמאס, שלא נעמוד מתוך שלוש חזיתות, לא נעמוד בזה. כי הרי עדיין אנחנו צבא קטן, צבא הגנה, היחיד שישמור עלינו זה הקדוש ברוך הוא. והוא ישמור רק על מי ששומר עליו, הוא ישמור רק על מי ששומר אותו. את מכבדי יכבד, את שומרי ישמור, ושומר אני דלתות ישראל, אשר שומרים הם תורתי. אני שומר עליכם בתנאי שאת הקלף הזה תקיימו. מה כתוב בקלף הזה, כל השיעור הזה? שמה ישראל השם אלוקנו, השם אחד. מיד מה כתוב? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל נפשך. אתה רוצה שהבית שלך יהיה שמור ולא ייפגע? זה השיעור הזה. אתה רוצה במלחמה שיפלו פה טילים ויהיו פיגועים שהבית שלך לא ייפגע? זה השיעור הזה. מה דימד? מה למדנו פה? את הקלף במזוזה ואהבת. את הקלף שעליו כתוב בהפוך שדי שומר דלתות ישראל. מה כתוב שם? שהשם אחד. באיזה תנאי הוא אחד? שתאהב אותו. איך צריך לאהוב אותו? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. איך אוהבים? נצור לשוני מרע, ושפתיים מדבר מרמה, ובמקהלי נפשי תדום, ונפשי כעפר לכל תהיה. פתח ליבי בתורתך. אז בתקופה הזאת צריך להרבות בתורה, להרבות בתלמוד תורה, להרבות במצוות, במעשים טובים. כמה שיותר, כמה שיותר אני מבקש ממכם, תרבו בלעשות טוב אחד לשני.